לסעודת מלאכים. אילן גופר היה שם. כמה שהם היו צריכים את זה. לאחר עונה מאכזבת, חילופי מאמנים מתוקשרים, בא להם הגביע ושחרר את השירים שכבר העלו אבק. כל כך התלהבו בחיפה מהגביע עד ששברו לו את האוזן מרוב האבק. אני חושב שהגיע הזמן שהגביעים יהיו יותר חזקים. הייתה עונה מאכזבת, והגביע קצת משפר את המצב ומשאיר אותנו במעגל האירופאי לשנה הבאה. יום אחרי הגיעו השחקנים בחשאי בלי הרבה תקשורת ואוהדים למסעדה בחיפה. כאן בשקט לצד הגביע והאנשים אפשר לסכם ולחשוב הלאה. פיריוד מוי אדפטציה פרשול, נסי שזון בואים לגרד לוש. אני מקווה מאוד שההצעה שתבוא הטובה ביותר, כפי שציינתי, מאנגליה או מספרד, אני אלך לשם, אין לי שום בעיה מבחינה הזו. באתי לברך, באתי להגיד שלום. לא, אתה חייב לאכול גם דג שם. געגעת? כן. בשנה הבאה יעבוד דניאל בריילובסקי לצידו של דושן אורין הצ'כי שיהיה מנג'ר. רק שלושה חודשים מאמן בריילובסקי את חיפה, וכבר יש גביע באמתחתו. פחות משלושה חודשים וגביע. גביע. אני צריך להודות קודם כל לינקל שחר שמינה אותי, ואחרי זה לכל האנשים שעבדו איתי ביחד במערכת, וכמובן לשחקנים. הבאת הגביע למכבי חיפה, אז עוד חודשיים ארגנטינה תהיה עם הגביע? אני מקווה מאוד, אני מקווה מאוד.